שלום לכולם, כאן YHTL 350 ואני כאן כדי לעזור לכם לפתור בעיה קיומית. חזרתם הביתה מיום ארוך וכל מה שאתם רוצים לעשות זה לשחק משחק כמו קלאש רויאל או לצפות באחד מהסרטונים האחרונים שלי, אבל המסך של הפלאפון קטן מדי. אז אני הולך להראות לכם דרך איך לפתור את הבעיה הקיומית הזאת. אני הולך להציע לכם 3 דרכים לפתור את הבעיה הקיומית הזאת. 2 מהן כוללות טלוויזיה והאחרת מחשב. זה מסך טלוויזיה חצי חכמה של LG בגודל 42 אינץ'. זה סמארטפון ה-LG G4 המלוכלך שלי. למרות שזו טלוויזיה חצי חכמה שמחוברת לאינטרנט, אתם לא חייבים טלוויזיה חכמה כדי לעשות את הדרכים האלה. יש גם מכשירים כמו כרומקאסט. הכרומקאסט מאפשר את 2 הדרכים ואחרים רק אחת מהן. הפתרון הראשון קשור לצפייה בסרטונים ביוטיוב. בגלל שהמסך הזה קטן, אתם יכולים להעביר ישר לטלוויזיה את מה שאתם רואים ביוטיוב. אתם יכולים גם לעשות את זה דרך מחשב, youtube.com/pair. פה אתם לא חייבים את הקוד כמו שצריך דרך המחשב. תהיו בטעינה, ואתם יכולים להעביר גם שירים או דרך הטלוויזיה או דרך הסמארטפון. משתמש באפליקציית היוטיוב של הטלוויזיה. פתרון נוסף נקרא מירקאסט דרך הסמארטפון ואינטל וייד-איי דרך המחשב. אתם בעצם משדרים את המסך של המכשיר לטלוויזיה. בגלל שזה זוכר את הטלוויזיה, זה מתחבר אוטומטית, אבל אם אתם לא התחברתם קודם, אז תצטרכו לבחור את זה מהרשימה. צריך לאשר. קוראים לזה G4, לא שיניתי את השם המקורי. זה מגלה את האות מירקאסט וואלה, יש פלאפון. הבעיה היא שזה פול סקרין רק שזה בלנדסקייפ. בפורטרייט זה נשאר אותו דבר. כן, הנה. כמו שטענתי, גם את המחשב ניתן לחבר לטלוויזיה דרך פרויקט Connect to Wireless Display. וצריך למצוא את המכשירים. חזור לפרויקט, חפש שוב, והנה. טלוויזיה כתוב Intel Wide-Eye Connecting. והנה המסך של המחשב עבר למסך הגדול. עם כרומקאסט אתם יכולים לעשות את 2 הפתרונות. אתם יכולים להקרין את המכשיר שלכם לטלוויזיה ולשדר את מה שאתם רואים ביוטיוב, אבל יש רסיברים של חברות צד שלישי לא מוכרות כמו גוגל שפיתחה את כרומקאסט, שהמוצרים שהן מפתחות מתאימים לזה שרק תשדרו את המכשיר למסך, או שיש שילובים, זה תלוי מה רכשתם ושל איזה חברה. עכשיו, הפתרון הנוסף לבעיה הזאת הפתרון הזה יכול ממש להציל לאנשים את החיים. אחרי שאני מדלג על להתחבר אוטומטית לטלוויזיה, אפשר גם למחשב. בעדכון העשור של Windows ל-Windows 10 הם בעצם הוסיפו את הפונקציה
בעדכון האחרון למערכת ההפעלה Windows 10, מייקרוסופט הוציאו אפליקציה שמאפשרת לכם לחבר את המכשיר שלכם למחשב, להקרין כמו שהקרנתי לטלוויזיה. זה לא עבד לי עד העדכון ליוצרים, ה-Creators Update, שזה עוד בבטא. זה מה שסידר לי לאחרונה את הפתרון הזה. כמובן שהצלחתי לחבר. שאני אדע איך לעשות במסך מלא את ההקרנה של המכשיר, אני יודע לכם. בינתיים אני יודע שזה כמו עם היוטיוב, שההקרנה של המסך היא במסך מלא מתי שזה כמו עכשיו בלנדסקייפ.